האירוע הזה ממחיש עוד פעם את מה שאני אומר כל הזמן, לכו תתחמשו. אנחנו בימים האלה במשרד לביטחון לאומי עושים כמה פרויקטים. אחד זה כיתות כוננות, פתחנו יותר מ-650 כיתות כוננות. אנחנו בהערכת מצב כל הזמן, מתקדמים באופן מדורג על פי התוכניות המבצעיות שלנו. הפעילות ההתקפית תתמשך ותתעצם לפי שלבי המלחמה ומטרותיה.